הנה, קח, תחזיק. אתה יכול לבוא אותי אני בסקייטבורד? יצא. לא, יוגי התותח. יוגי התותח. בא, מתקרב! עמנואל, סליחה. הפעם אני מציע. שוב. עמנואל. בוא נראה את אח שלו, אלמוג. נופל, בכל עושים. אללה, יגל. עכשיו תסתכלו את יגל. זה פספוס השני להיסטר. זה אמיתי, זה. הוא נפל אבל זה כלום. זה כלום. גם אני כאן הסקייט. נשים אותו בפספוסים, באמת. כן, פספוסים, לפעמים זה לא רוצה לך. תעלם! תעשה? אבל עם הגרפיטי. עם הגרפיטי. לא, כמו עם הגרפיטי של זה. עם הגרפיטי של הסקייט. נתקרב? תראה אותי. תעשי כאלה. כן, מקצועי, הכל טוב. תראה אותי. אותי דימדימה. תראו אותי. וטוין. די, לא מבנה, אתה מחר. תלם. ליאור, אני לא יודע. אני אתאמן. אוי, זה אולי. עוד שנייה זהו, גם לא צריך לנסוע. תראה,